היי לכולן, איזה כיף שחזרתן לעוד סרטון. כל כך התגעגעתי לשבת ולצלם לכן סרטון. אני יודעת שככה קצת נעלמתי בתקופה האחרונה, אבל אני מסיימת תקופת מבחנים ואני זהו חוזרת אליכן בכל הכוח. סיימנו שנה א'. היום אנחנו נדבר על כל הטרנדים לקיץ הקרוב שכבר ממש פה, על כל הטרנדים שהם ממש עכשיו. אז באמת יש ככה כמה טרנדים שממשיכים איתנו מהאביב, ומי שככה פספסה את הסרטון אני אקפיץ אותו פה למעלה, שזה באמת הברמודות איתנו, החליפות עם הברמודה, שזה טרנד מושלם מושלם מושלם. הכריות, שבאביב יותר ראינו את זה על חולצות, ועכשיו באמת ככה אני רואה הרבה שמלות עם הכריות. אפילו ראיתי חולצה שהיא כתף אחת עם כרית, אז ככה באמת זה משתדרג. ומי שככה לא עוקבת באינסטגרם, אז ממש לפני כמה ימים עשיתי מדידות בחנויות, גם של השמלה גם של החולצה, אז ככה תיכנסו תתעדכנו, אני כותבת מחירים, מודדת הכל הכל הכל. אז בואו באמת נדבר ככה על הטרנדים החדשים שהגיעו הקיץ. הטרנד הראשון שאי אפשר להתעלם ממנו, למרות שנראה לי שהוא יחלוף ככה מאוד מהר, זה טרנד הטיידאי. באמת ראיתי מלא מלא בלוגריות גם שעשו טיידאי לבד בבית עם אקונומיקה, ואני זוכרת שבגיל 12-13 היה ממש באופנה ג'ינסים עם אקונומיקה, ובאמת היינו עושות לבד ג'ינסים כאלה. אז זה ממש מגניב שזה ככה חזר, אבל לדעתי כמו שאמרתי זה גם יחלוף מאוד מהר. אני אוהבת את הטרנד הזה במידה. קניתי לי חליפה לבית כזאת של אדידס שהראיתי לכם כבר, עם ההדפס טיידאי, אבל אל תפוצצו את הארון בזה, כי חבל, עוד כמה חודשים זה כבר לא יהיה רלוונטי. הטרנד הבא שאני אדבר עליו זה הצבע הלבן, שמבחינתי זה הטרנד הכי מושלם שיש, זה הטרנד האהוב עליי. אני מתה על שמלות לבנות, על חולצות לבנות כאלה לקיץ, זה כל כך משדרג את הלוק, נותן מראה כיפי וקליל. ולי יש האמת גם משנים קודמות, אבל הקיץ ראיתי במלא מלא חנויות, כבר רכשתי לי שתי שמלות חדשות בצבע לבן, וזה כל כך יפה, כי זה פשוט מתאים גם לבוקר עם איזה סניקרס, אם אני יוצאת לקפה עם חברה, גם לערב עם איזה סנדל יפה, עם תיק, ככה אולי לדייט, ליציאה. אז זה ככה באמת מתאים להכל, וזה סימן לבנה אפילו הייתה פריט חובה לאביב בסרטון פתי החובה שלי. ובאמת כשעשיתי סיבוב בחנויות ראיתי המון חולצות, גופיות, כלילות, לבנות, חצאיות, חצאית לבנה מושלמת ראיתי בקסטרו, אני אקפיץ לכם פה סרטון. היא פשוט כל כך יפה, וזה הכי מזכיר לי וייב כזה של חופשה ביוון, חופשת קיץ, שכנראה הקיץ כבר לא יקרה לנו. אבל בכל זאת קניתי לי שתי שמלות, אולי ככה יהיה איזה חופשה בארץ ואני אנצל את זה, ואם לא אז אני סתם מלבש את זה, אבל מושלם מושלם. הטרנד הבא זה הנעלי כפכפים. באמת זה מגיע ככה בכל מיני צורות, גם על הכיף, גם שטוח, ואני מודה שבשום צורה אני לא אוהבת את הטרנד הזה. יש כל כך הרבה סנדלים יפים, יש באמת את הסנדל השחור הקלאסי שהוא כל כך יפה ומתאים להכל, למה צריך לשים את הכפכף הזה? אני אישית לא מתחברת לטרנד הזה, אני חושבת שהוא לא מוסיף כאילו ללוק, הוא רק הורס אותו. ו-never say never, כבר הבנתי ולמדתי את זה, שלפעמים יש טרנדים שבהתחלה נראים לי זוועה, ואז ככה לאט לאט זה מחלחל, ואני כן מתחילה לאהוב את זה, אבל נכון לעכשיו אני לא רואה את עצמי שמה את הנעלי כפכפים האלה. יכול להיות שמשהו ישתנה, אבל נכון לעכשיו טרנד שאני פחות אוהבת. אם כבר אנחנו בעניין הסנדלים, אז גם הקשירות מאוד מאוד באופנה עכשיו, גם אם זה על עקבים, גם אם זה על שטוח, זה טרנד שהוא ככה נחמד. ואני נורא מתבאסת כי קיץ קודם אני זרקתי סנדלים חדשות עם קשירה, כי הם ככה לא כל כך אהבתי אותם, ופתאום עכשיו אני מבינה שאולי זה יכול להשתלב לי דווקא יפה בכמה לוקים. אז באסה. ואם אנחנו כבר בנעליים, אז באמת סוג אחרון של סנדלים זה הנעליים הגדולות, המסיביות, על פלטפורמה. אני אוהבת את הטרנד הזה, רק שזה לא יהיה מוגזם מדי, ככה פלטפורמה אבל בעדין, אני חושבת שזה מאוד משדרג את הלוק. כמובן יש את הסנדלים של שנל, שכל האינסטגרם שלי מלא בפאשניסטות עם הסנדלים האלה שהן מושלמות, לי אין כסף לסנדלים של שנל, אבל הן נורא נורא יפות, ויש הרבה חברות שבאמת עשו דברים בסגנון, אז ככה אפשר לקנות משהו שהוא דומה. ונמשיך לטרנד הבא, כובע טמבל. מי המאמין שאני ארצה לקנות כובע טמבל אחרי שיש לי איזה שלושה מהצבא שכזה עושים בקורס, בטירונות, בסדיר, לא יודעת מה, תמיד יש כובע טמבל, אז יש לי איזה כמה מהצבא עם השם.
אבל באמת הם כאילו חזרו. יש באמת בכל מיני צבעים, בכל מיני הדפסים. אני חושבת שזה מגניב. סביר להניח שעוד חודשיים אנחנו כבר לא נוכל לראות את זה, מרוב שנחרוש וזה יהיה בכל מקום. אז אני כן אולי אקנה לי איזה אחד ככה בצבע לבן. אני יודעת שאני אשים אותם ממש פעמים בודדות, אז אל תגזימו ותעופו, זה כולה כובע טמבל, חבל להוציא על זה הרבה כסף. יש גם את הטרנד של הבנדנות, שראיתי גם כובעי טמבל בהדפסים של בנדנות. ובכללי בנדנות מאוד חזרו, כי יש גם את הסנדלים עם הבנדנות. אז שוב, זה מאוד טרנדי. אני פחות מתחברת לבנדנה, פשוט כי אני רואה את זה ממש ממש על כמעט כל בחורה שנייה. וברור שכל טרנד רואים על הרבה בנות, כאילו זה מן הסתם, אבל הטרנד עם הבנדנות נהיה כזה, נכנס בבום ונהיה ממש חרוש, אז אני ככה פחות מתחברת, אבל זה כן נראה נחמד. אז אם אתן אוהבות, לכו על זה. ועוד טרנד לראש זה המטפחות, באמת מטפחת רגילה שקושרים מאחורה. אוהבת את הטרנד הזה, אני חושבת שזה מאוד ככה נותן טוויסט ללוק. עדיין לא יצא לי למדוד עליי את המטפחת הזו, אבל אני כן רוצה לרכוש האמת. כי זה ככה באמת, כמו שאמרתי, משדרג, אפילו עם הסמלה הלבנה, לשים איזה מטפחת יפה, יכול לראות נורא נורא יפה. אני מאוד אוהבת את המטפחות, אז תמליצו לי אם אתן יודעות איפה אפשר לקנות, כי בזרה לא ראיתי, האמת, מפתיע, אבל לא ראיתי, וככה בא לי לקנות במחיר נורמלי, כי מטפחת, אני מאמינה שזה לא משהו שאני אשים כל כך הרבה. אז אם ראיתם ונתקלתם, אני אשמח שתכתבו לי למטה. ונמשיך לתכשיטים והאקססוריז. באמת בתכשיטים אנחנו נראה הרבה תכשיטים שהם יותר ככה גדולים, מסיביים, בולטים. אני עפה על הטרנד הזה, זה משדרג בטירוף כל לוק. ובעיקר נכנס באמת הקטע של הזהב שאצלי, אתן רואות את זה בכל הכוח, גם עליי עכשיו שמתי פה שני שרשרות בזהב, ובכללי גם באינסטגרם אתן רואות שאני שמה המון שרשרות שהן ככה טיפה יותר גדולות בזהב. זה כל כך כל כך מוסיף ללוג, באמת גופיית סבא הכי פשוטה, וזה כל כך משדרג. אני מתה על זה, באמת כל התכשיטים שלי כמעט עברתי לזהב, למרות שהיה לי מלא כסף, אבל התאהבתי בטרנד הזה. בנוסף בתכשיטים אנחנו נראה הרבה שילוב של פנינים, של אבנים, אבל בצורה טבעית, כאילו פנינה בצורה הטבעית שלה ולא עגולה ומעובדת מדי. יש לי כבר שני זוגות עגילים עם פנינה כזו, ממש ממש יפים. גם טרנד שאני עפה עליו, אין לי מילים, מושלם, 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 ומשדרג בטירוף, כאילו באמת, אתן חייבות, חייבות עגילים כאלה. ואם אנחנו כבר בתכשיטים, אז גם באמת השרשרות צ'וקר חזרו לאופנה, אבל לא הצ'וקר השחור שאנחנו מכירות מלפני שנתיים, אלא באמת הצ'וקר עם כל מיני חרוזים, אבנים טבעיות גם, בצורות שונות, פנינים. טרנד נורא נורא יפה, אני מאוד אוהבת שבאמת משלבים איזה 2-3 שרשרות, זה נראה מושלם. גם נכנס ככה בבום, ונראה לי שהקיץ אנחנו הולכות לראות את זה במטר כולן. אני כבר גם הזמנתי לי איזה 2 שרשרות, אני חושבת שזה באמת גם יכול מאוד להוסיף למראה. וככה בהקשר לתכשיטים, יש טרנד נוסף שזה השרשרת למשקפיים, שגם אני רואה כבר באמת אצל כל פאשניסטה אמיתית. זה יכול באמת להיות שרשרת עם צדפות, זה יכול להיות שרשרת זהב, כסף, לולאות. באמת זה מגיע במלא מלא צורות, וזה נראה ממש יפה, גם משדרג. גם את זה הזמנתי לי, שלא תטעו, ממש עוד מעט אתם תראו את כל הטרנדים האלה עליי בקיץ. כן, מה שהיה בתקופה של הסבתות שלנו חוזר בכל הכוח. אחותי נגיד לא ידע שזה כזה טרנד שאני נכנס, ואמרתי לה, תראי, וזה, אני רוצה להזמין. ואז היא אמרה לי, מה? זה כמו של סבתות, זה מיושן, מה קשור? ואז אמרתי לה, חמודה, חכי, אוטוטו, תראי את זה על כולם, ובאמת, זה כבר על כולם. אז נעבור לטרנד האחרון, שזה לגמרי הטרנד שלי, שאני מיישמת אותו כבר שנים, וזה אקססוריז בצבעים. באמת, אנחנו נראה הרבה נעליים, פתאום עקב בצבע כחול, תיק בצבע ירוק, וזה כל כך יכול לשדרג לוק שהוא רגוע, לשים איזשהו תיק בצבע מגניב. וישר זה כאילו יקפיץ ככה את כל ההופעה. באמת, טישרט לבנה, ג'ינס ותיק בצבע ירוק. זהו, עשית את שלך, ומי שעוקבת אחריי ככה כבר תקופה יודעת שבאמת התיקים שלי הם די בצבעים כאלה. יש לי תיק ירוק של פורלה, תיק סגול של מייקל קורס שקניתי,
התיק הצהוב שלי של כאילו כל התיקים שלי הם עם צבעים וזה כל כך מקפיץ, באמת. אני שמה סמלה לבנה, אני דופקת תיק צבעוני וזהו, זה מקפיץ את כל ההופעה. אני מתה על הטרנד הזה, אני מקווה שהוא יישאר. אז זהו להיום, זה הטרנדים שככה בחרתי לדבר עליהם. באמת נתתי גם דגש פה על אקססוריז ולא רק על בגדים, גם כי בפעמים הקודמות שעשיתי סרטוני טרנדים רציתם שאני אדבר גם על אקססוריז. אני באמת חושבת שאקססוריז משנים את כל הלוק, משדרגים את כל הלוק. כמו שהבאתי כמה דוגמאות, כבר שמלה לבנה הכי פשוטה, טישרט וג'ינס, פשוט לשים את האקססוריז הנכונים וזהו. אתן לא צריכות עכשיו את כל הצבעים בארון, תעשו לכם ארון עם פלטת צבעים אחידה יחסית, כאילו שמתאימה אחת לשנייה, ותשדרגו את זה עם אקססוריז, וכל פעם זה ייראה כאילו שמתן משהו אחר, אני מבטיחה לכן. אני ממש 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 מקווה שנהניתם מהסרטון הזה. אם בא לכן עוד סרטוני אופנה בסגנון, אז אל תשכחו להגיד לי למטה. ומי שבמקרה חדשה פה בערוץ, אני באמת יותר מאשמח שתירשמו. וזהו, אנחנו ניפגש בסרטון הבא. ביי ביי.